יואב, דחיל רבאק, זה לא מתאים, אנחנו עוד לא סיימנו. אתה מכיר אותה בקושי חודש. אל תתערב לי בדברים. מה אני בשבילך? צא החוצה! החוצה! זה מרגיש ממש אמיתי. תראה איך אתה נראה. בנדן ראה אותך לפני שבוע, תופס ומחזיר כדורים. פאקינג שחקן טוטאלי. ומתי אתה מנהל פה את העניינים? ממתי שאתה התחלת לחרבן הכל בגלל האלמנה המזדיינת שלך. פשוט גאונות. לי קראת כאן.